שלום וברכה. אחד המגמות של החינוך הוא להחזיר את הילד בשאלה. כלומר, לתרגם נכון את המושג הזה של לחזור בתשובה ולחזור בשאלה. נראה שאדם שהוא יותר דתי הוא אדם שהוא יותר מלא תשובות, ונראה שאדם שהוא פחות קרוב לשם אז יש לו יותר שאלות, וזה בדיוק הפוך. אנחנו צריכים להתלמד מחדש לא לגשת אל הילד אלא דרך שאלות. למשל, שולחן של שבת או שולחן. מאוד חשוב לא להרצות אלא לדעת לשאול את השאלה הנכונה לילד, כדי שהוא זה שיפתח והוא זה שיספר את מה שהוא למד, את מה שהיה. הרבה יותר כדאי, במקום להגיד לילד, לך למיטה מאוחר, לשאול אותו, האם אתה לא חושב שבשעה כזאת ילד צריך ללכת לישון? הרבה יותר כדאי לגשת אל הילד דרך שאלה, כי השאלה לעולם יוצר יותר כלים, וזה מה שהילד הזה צריך. הוא צריך שנחנך אותו גם להרחיב את מאגר השאלות שלו. ככה, ככל שיהיו לו יותר שאלות, אפשר לומר שיהיה ילד יותר גדול, ילד יותר עוצמתי, כי הוא ידע לא להיפגש עם הדבר עצמו, אלא מתוך שהוא יודע לשאול את השאלה הנכונה. תודה.